תקופת הצבא הייתי מעשן. ותמיד, בתור מעשן, תמיד מאוד חשוב חשיבו לך סיגריות. הרבה פעמים, כשאתה נמצא בכל מיני מקומות בשטחים, היכולת שלך לקנות סיגריות, זה לא תמיד זמין, לא תמיד יש לך מקום לקנות סיגריות. אבל פתרון מאוד נוח היה, כאשר נגמרות לך הסיגריות שאתה הבאת מהבית, תמיד אפשר לקחת סיגריות מהפלסטינים שאיתם אתה באינטראקציה במחסומים. למשל, היה מצב שהיינו צווים באיזושהי עמדת תצפית על הכביש, ואחת המשימות שלנו היה מדי פעם לרדת אל הכביש ולעשות מחסום פתע. ולפעמים ההחלטה שלי בתור המפקד של העמדת תצפית הקטנה הזו, מתי לרדת לעשות, לעצור מכוניות, זה לפי מתי, אם אין לנו סיגריות, זה לפי זה שאנחנו רוצים סיגריות, נרד לכביש, נעצור כמה מכוניות, ניקח סיגריות מהפלסטינים. כמובן שכשאתה מבקש סיגר מפלסטיני, שאתה עוצר אותו במחסום, אף אחד לא יסרב לך, פותחים לך את הקופסה, תקח כמה שאתה רוצה, ואתה לוקח כמה שאתה רוצה, עוצרים 4-5 מכוניות, יש מספיק סיגריות לכמה חבר'ה, לעוד כמה שעות, וחוזרים לתצפית.